פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי היא הפרשה האחרונה בספר ויקרא. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, כך מתחילה הפרשה. מי שמקיים מצוות קוראים לו שומר מצוות. מה יש לשמור במצווה? אני חושב שאת צריך לקרוא לזה מקיים מצוות. אחד הדיאלוגים הקבועים שאני מקיים עם סטודנטים שלא דתיים, עוסק בחברה החרדית, ובעיקר בהתנהגות של החברה החרדית. פעמים רבות הם שואלים אותי על הסגירות של הציבור החרדי. הציבור החרדי נמנע מלהיחשף לעולם הרחב, או לחשוף אליו את הילדים שלו. והם שואלים אותי, למה שלא תיתנו להם לראות עולם? הם יחליטו לבד, מה טוב ומה לא. התשובה שאני רגיל לתת להם, האחריות שלנו כהורים לא מאפשרת לנו להשלים עם חשיפה כזאת. כשם שאותה אחריות לא תיתן לנו כהורים להניח, לתת לילד קטן להסתובב ליד בור עמוק, ושידע להסתדר לבד. ההנחה הזאת שהילד מסוגל להתמודד בעצמו עם העולם החיצוני, היא נאיביות במקרה הטוב, או רשלנות מסוכנת במקרה הרע. הרעיון, לדעתי, צריך לחול גם על אנשים בוגרים. פרשת השבוע מלמדת אותנו, כי שמירה וסייגים יכולים להועיל גם לאדם חזק, לאדם יציב ברוחו. כשבחוץ משתולל מבול, התגוננות מפליגה לא מיותרת, וזה הכוונה שמירת מצוות. יש קיום מצוות ויש שמירה שהמצוות עושות לנו. פשוט, כשהעולם מטורף, כדאי לנו להישמר ממנו. שבת, שלום ומבורך.